דרך התוכנית הזאת עשיתי 90,000 שקלים. אני לפני זה עליתי לבד ל3 וובינרים, ולא קרה כלום ושום דבר, והייתי צריכה שמישהו יגיד לי, את עושה 1, 2, 3, וזה מה שעשיתי. מה שהם אמרו, זה מה שעשיתי, ושורה תחתונה, זה הביא לתוצאות. זאת התוכנית שהביאה לי את התוצאות הכי מהירות, בזמן הכי קצר, ובאמת ההכשרה עולה היום פי 2.5, והאמת שבמחזור הבא היא תגדל. וסוף סוף אני מרגישה שאני מוכרת משהו שגם שווה את העלות שאני מקבלת עליו בסוף, ואני עושה את זה באהבה גדולה יותר ובשליחות גדולה יותר ומשקיעה הרבה יותר, כי יש תמורה למחיר. אני יודעת שאני יכולה להעביר את זה הלאה ובגדול ובענק, ויש לי את הדרך ויש לי את השיטה ויש לי כבר את התוכנית ויש לי את המהלכים ויש לי את הסיסטם. עכשיו אני פשוט עושה הפעל. וזהו, קובעת ביומן מתי, והסיפור נגמר. לפני התוכנית גביתי 2,500 שקלים על הכשרות, ונרשמו 2 בנות. היום אני גובה כבר 6,700, ואנחנו מעל 10. כל הכשרה מחדש. אם מישהו מתלבט, תשמעו. אם אתם הולכים עם זה ככה, אתם תצליחו. אם אתם באים כדי, אולי כן, אולי לא, אני מפחד, זה לא מתאים לי, זה כן מתאים לי, עזבו, לא שווה. רק אם אתם אומרים, אני הולך עד הסוף, אבל גם התוצאות יהיו עד הסוף. פה עושים כסף, אבל עושים כמו שצריך. זה מדהים. לא חשבתי שזה יקרה כל כך מהר, כל כך חזק, כל כך גדול.